אבל, והרב, צריך להישמר נפשו מאוד מן המותרות. דיברנו על זה בשבוע שעבר, אבל אני רוצה ככה לקרוא את הדברים, שאם יותיר בהם פיגול, הוא יהיה לא ירצה. כמו שאמרנו בעניין השאור, שאם ירבה ממנו בעיסה, יפסיד אותה. כמו שאמרנו בשבוע שעבר, שגמרא אומרת שלושה דברים, שאור, מלח וסרבנות, מיעוטן יפה ורובן קשה. שאור, אם תשים הרבה שאור בעיסה, היא תהיה מרה. שאור בא לעיסה כדי להטפיח אותה, שמת יותר מדי, הוא עושה אותו מר. מלח, גם כן. היה אכל תפל מבלי מלח, לא היה אפשר. בלי מלח אי אפשר לאכול, אבל גם הרבה מלח אי אפשר לאכול. הצריך במידה. סרבנות גם כן. אמרנו, בן אדם צריך לסרב בדרך ארץ. כן? צריך לסרב בדרך ארץ. אדם בא לבית חברו, כתוב שאסור לו להגיד תביאו לי אוכל. חוסר דרך ארץ. אבל לבקש מים הוא טעם. אנחנו מדרש בתנחום, לכן תורה נמשלה למים, כי מים הוא תמיד מתבקש. אין מה להתבייש. זה משהו שנצרך לאדם. אז, לבקש אוכל לא, אבל אם מוצאים לך אוכל, בהתחלה אתה לא אומר, כן, בטח. בהתחלה אתה אומר, לא רעב, זה לא רעב. רעב מאוד. אבל, אחר כך, טוב, קצת. אחר כך, שתבח שם הולד, הולך מחי לחי, ברוך השם. למנה למנה לא מתייאש בכלל, ברוך השם, פה כולם פותחים את פיהם בקדושה וטהורה ושירה וזמרה. אז זה, גם השאור צריך לדעת שיש לו מידה. כל דבר שבא במידה הוא טעים, הוא יפה, הוא נעים. דבר שמאבד את הכיוון כבר, וזה כבר נהיה, איך אומרים האמריקאים, זה too much, זה יותר מדי, זה אתה הגזמת. צריך טקט. צריך לדעת בן אדם בחיים שלו יש מה שנקרא טקט. לפעמים אתה מבקר בן אדם, והוא אומר, ברוך אתה בבואך וברוך השם בצאתך. וואלה, הוא בא, מתי הוא הולך? תלמד ללכת גם, ואתה... גם כתוב בהלכה, אנשים הולכים לבקר חולה. שלא יהיה בעם ישראל. תבקר אותו, אל תכביד על החולה. אבל תבקר אותו, הוא חולה, הוא צריך את השקט שלו, בוא יושב, יושב לו על הגולגולת. אם היה חולה, עכשיו זה נהיה מת. הרג אותו זה. לך הביתה, עזוב את הבן אדם. אותו דבר בניחומי האבלים, בר מינה, יש אנשים חושבים שהאבל זה פלסטיק. בואנה, בן אדם צריך לנוח, צריך לאכול, כל היום באים נקרים לו במוח. עזוב את הבן אדם, יש שעות. תראו היום, כבר מרוב שלמדו מזה, עשו שעות ביקור. תראו אצל הרב חיים קניבסקי, עכשיו מ-11 עד 2. אחר כך, רב שלום, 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 שלום. אחר כך עשו שעות משעה, אני יודע, 5 עד 11 בלילה. אז תחמו את זה, בואי נה, אנשים צריכים גם לנוח, צריכים גם לאכול, זה קצת... מה, הוא בן אדם, כמה אתה יכול לאכול אותה מוח? יש גבול, זאת אומרת, גם כשאתה עושה מצווה, או כשאתה עושה דבר טוב, תחשיין לזה את הגבול, מה שנקרא גבול הטעם הטוב. וכשעוברים את הגבולות, כל היופי הרי, כל היופי של העולם הזה, בכל דבר, תראו, היופי שלו זה הגבול שלו. הגבול נותן את היופי. למשל, בואו תראו, בן אדם לא נשוי, הוא חסר, הוא פלג גופה, הוא נשוי, אתה רואה איזו שלמות מסוימת, בואו נה, הוא נשוי, הוא הולך עם אשתו. למה? האישה מגבילה אותו. הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה, הוא צריך לדעת, מאיפה היית, מה עשית, מתי הלכת, מתי באת. זה טוב לגבר כי זה עול, אישה זה עול, אין מה לעשות. הלכת אליה עם אשך, בפעם הלכת אליה, אתה, אנשים חושבים שהוא הולך להתחתן, זה גם דמיונות. וואלה, להתחתן, אני... מה זה? אח שלי, welcome to the club. ברוך הבא למועדון, שגם שם יש את הקשיים שלו. יש קשיים של רווק, יש קשיים של נשוי. אתה יודע, אדם צריך לדעת שהקשיים לא יעזבו אותו לעולם, אבל יש מה שנקרא תיחום. האישה, השרוי בלא אישה, השרוי בלא חומה. חומה זה תיחום. זה מישהו שתופס אותך מהגרון, אומר לך, הלו, יש לך בית, יש לך אישה, יש לך ילדים, אתה חושב מה שאתה רוצה, ואין מה לעשות, אדוני, תיכנס למערכת. היופי של העולם זה הגבולות. יש חול, גבול לים. תורה היה מגיע עד פה ולא יותר. יש זה אני אגם אחד גדול. כל העולם שיטפון, נגמר העולם. וכן אפילו תראה בעץ, אם אין לו ערוגה, חסר לו את היופי. עשו לו ערוגה, תראה כמה יופי, העץ מקבל פתאום. העץ יפה גם ככה, אבל וואו. תראו, אדם עשה שדשא, אם לא עשה לו קנטים מסביב, מי שיודע מה זה הקנטים, זה נותן, וואו, הדשא ככה זרוק,
זה עולם אחר. גם תמונה, אפילו תהיה הכי יפה, תראה לה מסגרת, היא חסרה. המסגרת היא בונה. יבולו ויחרגו ממסגרותם. כשבורחים מהמסגרת, הכל נעלם. מסילות. למסילה של הרכבת, לרכבת יש מסילה, הוא לא יכול לנסוע, רק קטר פתאום עושה ככה, רגע שנייה, זה לא ימינה, איזה ימינה משוגע יש לך. קטר, נהג בקטר שעשה עם מגה, ככה יקחו אותו למזרה. משוגע זה. הרכבת רצה על המסילה היום, יש רכבות, יש להם קרון בצד הזה, בצד הזה. הוא גומר את המסלול הזה, הוא מתחיל לנסוע עם הקרון השני, אחר הצד השני. טק טק, הולך, חוזר, כמו... חוק מזמן נתן להם שלא ישנו תפקידם, יש מסלול, השמש, היא עושה מסלול, השמש יש גבול. מתקרבת קצת, הכל נשרף, מתאחרת קצת, הכל קופה, בול! הכל עשה בעיתו, יפה בעיתו. דבר בעיתו, מה טוב? המסלול, היופי, זה הכיוון. זאת אומרת שאני יודע כיוון, ואני יודע... אני לוקח את הדוגמה הכי הכי קלאסית בעולם. כל אחד מאיתנו מדומיין, כשיהיה לי הכל, אני הכי מאושר. כמה הדבר הזה מעוות ולא נכון. זה הקטע של המותרות. ואני רוצה שכולנו נדע שזה פשוט מטורף. אני בטוח שכל אחד מאיתנו... אין לו אפילו צל של ספק שאם היה לו את כל מה שהוא רוצה, זה היה הכי מאושר. אתם לא מבינים כמה הדבר הזה שקר שיקרה ולא נכון. הוא כל כך מעוות. שיהיה לי שקט, שיהיה לי שלווה, שיהיה לי זה, אז אני אהיה מאושר. אז השקט והשלווה תלויים בכל מיני מכשירים כאלה ואחרים, יהיה לי את זה ויהיה לי את זה. אין שקר יותר גדול מזה. אני רוצה לומר לכם, לא היה דור שהיה בו שפע כמו שיש היום, שכל מה שאתה מדמיין כבר יש. יש קירה עם גז. ויש תנור, בילדין, מינדין, פינדין. ויש מקרר, מקרר ומקפיא. במקרר יש מקפיא, ויש לך עוד מקפיא גדול לידו. ויש לך מכונת כביסה, ויש לך מייבש כביסה. יש כאלה שלהם בבית גם מקפל כביסה. יש כאלה גם מישהו שמקפל אותם, שישבו לאכול. עוד מעט תצא כפית, תכניס לך לפה. בוא תהפך להיות מדרוב, לא תזוז. בקיצור, יש חלונות תריסים חשמליים, שלא תעיז חס ושלום, משוך בחבל, משוך בגזר, משוך. איזה יופי. הוא בא הביתה, לוחץ על שלט, שעו שערים רשכים ויבוא גוי. יופי. בקיצור, לוחץ על כפתור, נפתח החלון באוטו, נסגר החלון פעם. היה קודם הידיים. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה הכי פשוטה בעולם. מי היה יותר מאושר? מי הוא האנשים המאושרים יותר? אנשים היום? הוא האנשים של פעם עם הסוס והעגלה, עם הדוכנים ברחוב, עם החלבן שהיה בא הביתה, ועם התור בבוקר למכולת, כמו שאמרתי לכם כמה וכמה פעמים. ותארו לעצמכם שבדי פעם החיים היו מסובכים. הכביסה הייתה ביד, היה יום כביסה, יום שהאישה יוצאת לנער ומחבסת, זה היה יום שלם. היו צריכים חיתולים, טיטולים? מן דחר שמה. מגבוני? תגיד לי, מאיפה אתה באת? טישו. היה נייר טואלט, שאם אתה שם אותו על האף שלך, בפעם הראשונה שאתה ככה, האף שלך כולו אדום, זה כמו נייר לטש. אתם זוכרים את הנייר טואלט של פעם? זה, לילי, מימי, תגיד לי, מאיפה אתה חי? נייר טואלט, רבותיי, זה היה בריסטול. אני לא מצוחק אתכם, זה היה נייר טואלט שהיה, שאלו את האנשים המבוגרים שאני אדבר אתכם, זה היה נייר טואלט, זה היה החיים. פתיליה עם נפט, תנור חימום בחורף נפט. וזה היה עוד נקרא אנשים עשירים, יש כאלה שגם זה אין להם. ותראו לעצמכם שאין כביש, בכל הדרכים בוץ, ויורד גשם, אתה מסוס בעגלה, אתה יורד עם הרגליים שלך לתוך הבוץ, יורד עליך גשם זלעפות. מה? אותה אנשים הרבה יותר רגועים, הרבה יותר שלווים, הרבה יותר אנשי משפחה. החיים בבית היו הרבה יותר טובים, פחות גירושים, פי מיליון, אם בכלל היה. שלווה שהייתה בבית אחר. מישהו שיגלה לי את הסוד הזה, מה? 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 לא הבנתי. הרי יש לך הכל היום, הכל עושים בשבילך, יש לך מיטות. סילי פוספרופדי. יש לך עמי נח, עמי שב. יש לך לא יודע מה. יש לך מיטה, אתה לוחץ כפתור, עולה לך הראש. כפד ראשו. לוחץ, יורד למה זה. שבח שם עולעת. יש לך סדין חימום חשמלי, תגנים אותך מכל הצדדים. בקיצור, אח שלי, אין משהו שאין היום. אולי תספרו לי למה אני לא רואה אנשים הולכים ברחוב ככה. איזה מכוניות?
אתם יודעים איזה מכוניות היו פעם? פעם היו בורקים אותו, תגיד לי, זה יכול לעלות לירושלים? ככה, זו הייתה השאלה. מכוניות היית רואה באמצע הדרך? כולם עומדים באמצע בפינה עם מכסה מנוע פתוח, כולם מתחממים. טריומפים זורקים בפינה. פרינץ זורק שמה. כל המכוניות, יעני בודדים, שהיית רואה אותם, יעני, זה בא לך עם פליימוד. אם אתם מבינים על מה אני מדבר, שכאלה שחושבים, אני אומר איזה מילה בסינית, זה בא לך, אני יודע, עם דודג' דארט, וכל אחד ארוך כאורך הגלות, אבל רבותיי, המכוניות היו... לא, לא, כולם עשו מכונות ישנות. מי היה אוטו חדש על הכביש? ראיתי אחד, אחד היום פרסמו הכתוב, אוטו חדש. כולם... ואנשים היו, רבותיי, חייכים, שמחים, היה להם סבלנות אחד לשני. היו מבקרים, פה בעמישב, אנשים סיפרו לי, הנה, מי שגר פה בעמישב, הוא בטח עוד זוכר, איך היה נראה פעם המימונה, ביום המימונה בעמישב. כל הדלתות היו פתוחות, אנשים סיפרו לי, הרב, אתה לא מאמין. היום יש יותר כסף, בית יותר מפואר, יותר יכולות, יותר זה, וכמה שהיה יותר כסף, הדלתות יותר נזכרות. והלבבות נהיות יותר קרים, כל אחד יותר מנוכר לשני. אולי מישהו יסביר לי איך זה עובד. אני אסביר לכם איך זה עובד. רבותיי, תראו את הצדיקים. רב חיים קניבסקי, עליו השלום, קשה כל כך להגיד את זה, עליו השלום. זכינו להיות בדור של גדולים, תדעו לכם. אתם עוד תדעו, עוד 10, 20, 30 שנה, שיגיד לך, מה, אתה ראית את רב חיים? אתה ראית את הרב עובדיה, יאווה. אנחנו ראינו צדיקים. זה אנשים שהיו חיו בעשי הפשטות, והשלווה שלהם הייתה אינסופית, פשוט אינסופית. השלווה שלהם, הרוגש שלהם, הדיבור בנחת שלהם, אהבת אדם שבהם, הסבלנות להקשיב לבני... היום אנשים אין להם סבלנות להקשיב. אין לאנשים סבלנות להקשיב לעצמם. שלא לדבר להקשיב למישהו אחר. אתם יודעים כמה זה קשה להקשיב היום? אנשים לא לומדים את זה. כי האדם כל הזמן במרוץ, מרוץ, מרוץ. פעם לא היה מרוץ, אין לך לאן לרוץ. אין, יש לך את הבית שלך, היום זה מרוץ, להשיג את זה, פעם לא היה, מה יש לך להשיג יותר מדי? מלפון עגבניה, עוף, זכית, יש לך גם עוף. לא זכית, אין לך עוף. אמרתי לכם, אנחנו בתור ילדים היינו עניים, אני גדלתי בבית עני מאוד. לא שאף פעם אמרו לנו שאנחנו עניים, אבל כשאתה מסתכל על זה אחורה, היינו עניים מרובים. מה אכלנו? הייתי הולך כל יום לבית ספר עם לחם, כל יום תפריט קבוע, לחם עם מרגרינה וסוכר. זה מה שנתנו לי לאכול יום יום. הייתי בבית ספר, כל החבר'ה שם היו אשכנזים מדושני עונג, כל אחד מוציא לך לחמניות, רק מהריח הייתי מתעלף. הייתי רואה את המרגרינה, כבר לא הייתי יכול לאכול. אכלתם לחם דמעה. הוא אומר לך עם שוקו ויש לו פרי בצד, מי פרי? מי ראה פירות? הוא מוציא לך ירקות וסודר, כל השולחן שלו, אתה יושב, מוציא איזה לחם. ריבונו של עולם. הוא מוציא לך קולה. הייתי רואה, רבותיי, בזמן שלי הייתי רואה ילד עם בקבוק קולה קר ביד, מזכוכית זה היה. מאיפה? יש לו ביד מקופלת? אתה מתקפל גם אתה בעצמך מתקפל. אין, לא היה, לא, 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 לא היה, לא היה, שתבינו, לא היה. זה היה משהו, אני הייתי רואה ילד בתקופה של חנוכה, לפני חנוכה מתחילים להביא סופגניות לחנות, מי קנה לי בחיים סופגניה? הייתי רואה את זה, תסתכל, הולך להתעלף. בגדים, מי לבש? הבגדים שלי היו כולם דם מקרועים, והם הביאו לי את הבגדים של אח שלי, אח של אח שלי, של אח של אח שלו. עד תשעה נעליים של להוג, גרביים של להוג, גרביים, 18 צפרים, היית מרגיש לחץ באצבעות, התפר הזה נתפס לך בציפור עיניי. מה אני אגיד לכם, אתם לא מבינים, מרק, אם הייתה עושה מרק עם הרגליים של התרנגול, זה שנראה כמו של השין דלת, זה היה... עם הציפור עיניים, הייתי עושה לו פדיקור מניקור באמצע. אנשים היום לומדים בזרגליים של עוף, זה היה ביום יום, זה היה האוכל. בשבת שהיו מביאים לנו עוף, אני הייתי שמחה חתיכה. אתם יודעים איזה עושר עליך, קיבלת חתיכת עוף? אני הייתי הולך ללמוד במתמידים, זאת אומרת, מי שלא יודע מה זה מתמידים, זה ישיבת מתמידים, זה בערב לומדים ילדים, היה מ-6 עד 7, מ-7 עד 8, מ-6 עד 7, הייתי הולך עומד שם שעה וחצי, ושבסוף הביאו לי ופלמן כזאת מצופה, הייתי שר כל הדרך, שלא ייגמר לעולם. שר לבף לשיר. אתם לא מבינים על מה אני מדבר. קשה להבין, כי אתה באמת לא חי שם.
מתי הערכנו כל דבר? ילדים פעם העריכו סוכריה, העריכו... היום תביא לילד בפלום שככה. ואיך? מה באת תביא לי בפלה? אתה מסתלבט עליי? כאילו, מה אני רוצה לומר? רבותיי, לא היה חסר לנו בבית שמחה. זה העניין. שמחה ואחדות וביחד ו... היום אתה רואה את זה ההפך הגמור, כאילו לכאורה יש הכל, וכבר מרוב שיש כבר מזלזלים, ואין ערך, אין ערך. לדעת להעריך רבותיי זה דווקא מתוך האין, ולא בתוך היש. ודאי שכשאדם יש לו צריך לדעת להעריך ולהרים עיניים למה להגיד תודה. אבל אני אומר רבותיי, אז איך נקרא לזה? המצב הזה של ה... של השפע הזה מביא את האדם למצב של חוסר הערכה. חוסר הערכה משווע. וזה מה שעומד לנו היום אולי, מה שאתה רואה היום בדור הזה. אנשים לא שבעים, אנשים לא שמחים, אנשים לא מאושרים, אנשים עצובים, אנשים מדומיינים, אנשים רוצים את מה שאין להם. איך אמר בעל שם טוב הקדוש עליו ושלום, למה השם לא נותן לאדם את מה שהוא רוצה? תן לו. מה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה? הוא נתיב לנברא. הוא אומר, אתה יודע מה נותן לו את מה שהוא רוצה? כמעט יש מה שיש לו, הוא לא רוצה. אז מה הוא ייתן לו את מה שהוא רוצה? הרי כל מה שאני אתן לו זה כבר יש לו. אז הוא גם את זה לא ירצה. אז זה לא ייגמר לעולם. תלמד ליהנות מהקיים. הוא אומר, אדע לך, המותרות משחיתים את האדם. כשאדם כל המוח שלו על מותרות, אז... אז תמיד הוא ברדיפה. אתה תמיד הוא במצב של אין. נמצא, אדם כל ימיו אף פעם לא נהנה ממה שיש לו. רגע, תהנה מזה? לא, הוא מסתכל שם. שהוא שם, הוא שם, הוא שם, הוא שם, ואף פעם הוא לא נמצא עם מה כן יש לו. אז זה פשוט נורא והיום. את זה התורה מלמדת אותנו. את זה התורה מלמדת אותנו, רבותיי, כי תאווה נפשך לאכול בשר ואכלת בשר. בסדר. אבל אל תהפוך את זה לפולחן. אל תהפוך את זה למשהו של כאילו, וואו, זה החיים שלי. אל תהי בזוללי בשר, בסובעי יין, בזוללי בשר למו. מה? זו המטרה של החיים, אז כל החיים היא רדיפה. כמו שהרב אומר כאן בהמשך, תסתכלו מה אומר הרב. אומר הרב, שאם ירבה ממנה, בייסה יפסיד אותה. את מה? את, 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 את השיעור. כן, הרבה במאכל, משתה, לאכול בשר, לשתות יין, הנה שהוא עובר על מצוות עשה שנאמר, קדושים תהיו. מה זה קדושים תהיו? פרושים תהיו. מה זה אומר? תהנה מהעולם, אבל תהיה סוס. אל תהיה בעל תאווה כזה שכל המוח שלך נמצא בפנים. ודרשו חז"ל, קדש עצמך במותר לך. שם תקדש את עצמך. וטעם הדבר כי הוא הגרת היצר הרע בעצמו. הוא מגרת את היצר הרע בעצמו. והמשיל יצרו עליו להימשך אחר תאוותו. ושמא יחליך לממונו, הוא מבקש לימודו ואינו מוצא. תתחיל להתרגל, אתה לא מעריך. אתה גומר את הכל, אין לך כסף, אז מה אתה עושה? הולך לסתם את הבריאות. איפה אנחנו רואים את זה? כמו שאמרו חז"ל, על בן סורר ומורה. הרב מסכת סנהדרין, יש פרק בן סורר ומורה. שם מדבר על כל פרשת בן סורר ומורה, מה שמובא פרשת כי תצא. כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, איננו זוהם שומע בקול אביו וקול אמו, זולל וסובב, ויסירו אותו ולא ישמע עליהם. ותף סובו אביו ואמו, ולקחו אותו לזקני עירו ולשאר מקומו ואמרו, בינינו זה סורר ומורה, זולל וסובה, איננו שומע בקולם. מה עושים? רוגמו כל אנשי עירו באבנים ומת. מה זה בין סורר ומורה? מה הגמרא אומרת? מי נקרא בין סורר ומורה? זה אחד שאוכל תרתימר בשר ושותה כל יום חצי לוג יין האיטלקי. כמה זה חצי לוג? כל אחד שומע חצי לוג ואתה חושב שזה מסעית. מה זה חצי לוג? רביעית הלוג, זה השיעור שלנו שאתה רביעית. כמה זה רביעית? 81 סיסי. רבותיי, זה חצי כוס חד פעמי. זאת אומרת, רבותיי, זה פחות מכוס חד פעמי, הוא שותה כל יום. והוא עושה תרתימר בשר, זה גם לא חתיכה כל כך גדולה. וזה הוא אוכל כל יום. יוצא להריגה. למה? אמרו חז"ל, לכי בעצביל ששתה חצי לוג יין דלתקי ואכל תרתימר בשר, התורה אמרה, צריכים להרוג אותו? מה הגיע? מה ההיגיון? אז תבינו, זה ילד פחות מגיל 13. אם הגיע לגיל 13, כבר אין לו דין בן סורר ומורה. זה תקופה מאוד קצרה בחיים שיכול להיות בן סורר ומורה. זקן התחתון, זקן... אני לא אכנס לזה עכשיו, לכל הסוגיה שם. אבל, הלו, מה זה? שאלה חזקה שואלים חזק. אם אתה מה התשובה, אומרת הגמרא.
ירדה התורה לסוף דעתו של בן סורר ומורה. שמה? כמה שהוא התרגל בדבר הזה, אז זה נהיה חלק מהמהות שלו. וביום אחד הוא לא ימצא את לימודו. אין כסף. מה עושה? עומד ומלסתם את הבריות, הולך שודד, עד שהוא יוגיע יום אחד לרצוח בן אדם. הוא ירצח, הוא בבן יחב מיטה. אמרה תורה מוטב ימות זכאי, ואני ימות חייב. בוא נהרוג אותו לפני זה. שלא יגיע לשם. תראו מה קורה מהרגל שנתפס באדם. מה שנקרא היום בלשון העם, התמכרות. נקרא לזה במילים אחרות, נרקומן. מה זה? הוא דבוק במשהו והוא לא יכול לצאת ממנו. משהו שאתה יודע שאתה נכנס אליו, אתה לא יודע לצאת ממנו, אל תיכנס אליו. אותי המותרות הופכות את האדם להיות פרא אדם. אין מה לעשות. כי המותרות הן לא נגמרות פה. אין שלב שאתה יכול להגיד, זהו, הגעתי לפה, וואלה, אני רגוע. זה לא נכון. כי כל פעם שאתה מגיע למנה רוצה 200, 200, 400, וזה לא נגמר. אתם ראיתם פעם איזה עשיר שאמר, זהו, האם ביל גייטס עכשיו יושב רגל על רגל ואומר, וואלה, יש לי, מה אני אעשה עם זה? הרבותיי, אם הוא יחיה 700 מיליון שנה, לא יגמר לו הכסף. למדרו בזה. לא יגמר לו. כל העשירים האלה שיש להם סכומי עתק, זה, זה, זה דברים גרנדיוזיים. זה, זה, רבותיי, זה מסעיות שלמות, מלאות דולרים, ייסעו וייסעו בטור, וזה לא נגמר. מה אתה עושה עם כל זה? מה אתה הולך לעשות? מה, תבנה לך מגדלים בשמיים? הוא עדיין ממשיך לרוץ אחרי הכסף, להיות יותר עשיר, יותר עשיר. מישהו יכול להבין היגיון בדבר הזה? אם תחשבו באמת, אין לזה היגיון. די, סבת, תשב, די, תהנה, תעזור לאנשים, תתמקד באיזה משהו, שב, תלמד לך, תהנה מהחיים שלך, תהנה מהצאצאים שלך, לא, הוא במרדף אינסופי. המרדף הזה, רבותיי, הופך את האדם לא ליהנות מכלום. וזה מה שקורה בדור שלנו, זה רבותיי, פעם לא היה. לא היה כל כך הרבה מותרות, אז לאנשים לא היה יותר מדי להתעסק. היה כמה פרנסה קשה, ואנשים, רבותיי, עבדו למחייתם ובאו הביתה וחיו את מה שהם הביאו הביתה. זהו! היום זה מעבר לגובה. אנשים חיים היום בלי חשבון. עם הכרטיס, ומגהצים, ומגזים, וחובות, וריצות. לזה לא קוראים חיים. ודאי, לזה לא קוראים חיים. אנחנו רואים היום אנשים ו... אתם יודעים, מישהו סיפר לי פה, אני שמעתי שהרב קניאבסקי, עליו השלום, שר התורה, הענק הזה שהיה... אתה יודע, הבן אדם נפטר בגיל 94, שהסדר יום שלו, מי שקורא אותו מתעלף, 8 דפים ביום גמרא ש"ס בבלי, 8 דפים ירושלמי. כל שנה היה גומר את כל הש"ס בבלי, ירושלמי, תוספתא, כל המדרשים, שולחן ערוך עם נושא הכלים, משנה ברורה, זוהר הקדוש. מטורף, מטורף. תהילים, היה קורה כל יום, דומני 10 פרקים, ובעשרת ימי תשובה כל יום את כל הספר תהילים. סדר יום הזוי, הזוי, שבן אדם צריך לעשות אותו התעלף. וכל שנה הוא גומר את זה בשנה. השנה, בגלל שהיה שנה מעוברת, אז הוא גמר את זה בדיוק, בגלל ששנה מעוברת, הוא גמר את זה בדיוק יום לפני שהוא נפטר. הוא גמר את כל התורה כולה. מטורף! תמיד בחודש הזה שנשאר, הוא אומר, נשאר חודש אחד, כי יש שנה מעוברת, אז יש לי חודש מיותר, אז בחודש הזה הוא היה כותב. כי אין לו כבר את הסדר שלו, אז הוא היה יושב לכתוב. אז השנה בדיוק, הוא סיים את התורה, ועלה בסערה השמיימה. זה בדיוק פרשת שבוע שלנו, רבותיי, פרשת שמיני, וכל בית ישראל יבכו את השרפה ששרף השם. מות שני בני אהרון. לא, לא, לא נתפס. אז מישהו מספר, הבן שלי, רבי שמואל, כמדור היה סיפר שיבדל לחיים, אז הוא אומר, לא נמיין לי שמעת, אז הוא... בא אליו מישהו, אומר לו, הרב, הבאתי לרב ספר. אז אומר לו, אני לא רוצה מתנות, שונא מתנות, תחיה. כמה זה עולה? מה משנה? אומר, כמה זה עולה? אז אומר לו, 22 שקל. אז הוא הוציא 20 שקל, והביא לו עוד שתי עשיריות. אומר לו, הרב, זה לא 22. זה 20, ושתי עשיריות זה 40. אומר לו, אני לא מבין בזה, תביא לי כמה עודף שאתה רוצה. כמה שצריך. הוא לא יודע מה זה 2 שקל. הוא לא יודע צור את הזיזוז המים, זה בכלל מעניין אותו. הוא לא התעסק בזה, זה לא מעניין אותו. אתה מסתכל, אתה אומר, בוא נע... הוא בכלל לא היה... רבותיי, זה בן אדם שלא תבין, הוא עושה ככה, הוא מקבל 40 מיליארד דולר, לא 40 מיליון. הוא אומר, חבר'ה, אני מוכר את הסטנדר שלי עכשיו. סטנדר הישן מהעץ המורה הזה שלמדתי עליו את השעס, הוא בא, מוכר אותו מכירה, הוא אומר, מי רוצה לקנות אותו? 100 מיליון דולר, קונה אותו 100 מיליון דולר. שמעתם מה אמרתי לכם? במקום הוא מקבל. במקום! הוא היה אומר לעשירים מאמריקה, אני צריך, תביא לי אתה 200 מיליון, עכשיו הוא מקבל 200 מיליון. רצו לשים לו מזגן בבית, הוא לא הרשע. היה לו מזגן בבית, הייתי רואה אותו בקיץ נוטף, מים. נוטף, לא רוצה מזגן.
זה מותרות. מה? מזגן, לא רוצה. לא מוכר. חמי גם כן, הרב זיבר, הרב שלו, עכשיו עשינו לו מזגן, אמר לא. אמרו לו, למה? מה יכול להיות? מזגן יהיה לי ביום חול. שבת שזה יום הגדול, לא יהיה לי מזגן, כי אני לא משתמש בחשמל. ויש לי גנרטור, זה לא מספיק למזגן. אז בשבת יהיה בלי מזגן, יום חול בלי מזגן. אין. לא יכנס מזגן הביתה. תראו את החשבונות יש להם, איפה הם חיים בכלל? אבל הוא סובל מחום, הוא שם על עצמו מעברר, זה חם לו. מה נהיה? מעברר יש גם שבת. זה היה החשבונות שלהם. מה זה אנשים? ואתה רואה אותם כל הזמן ככה. מה שלומך? למה אתה לא... זוכר שהילדים שלי היינו איתי, הייתי יוצא אצלו 7 שנים שבתות רצוף. אז הוא היה רואה את הבן שלי, אני זוכר פעם הוא ראה את אבינועם, אז הוא עושה לו ככה. למה אתה לא שמח? למה אתה לא שמח? אתה נראה עצוב, למה אתה לא שמח? בוא, בוא, תתן לך סוכריה, תהיה שמח. צריך להיות שמח, למה אתה לא שמח? הוא לא מבין, נהיה לי ידי. הקטנים בדרך כלל שמחים, הוא לא מבין איך ילד קטן לא שמח. למה אתה לא שמח? אתם יודעים על מה אני מדבר, בצלאל, זה אנשים שחיו בעולם אחר לגמרי, אתה רואה אנשים מלאים כסף, מלא מפתחות, זה המפתח של המשרד, זה המפתח של הבית, זה המפתח של המחסן, זה המפתח של האוטו, זה המפתח של הגרביים שלו, וזה אותו ככה. עוד אתה נוגע בו, מתפוצץ, פשש, אתה שומע, פגז, זה עף פה. מה אתה? אין שלווה. טוב, פת, חרבה. פת חרבה זה לחם יבש, ושלווה בא, אומר שלמה, אומר שלווה, אבל הוא נוער. מבית מלא זבחי. כל היום על האש, אבל ריב, מלא זבחי ריב, הוא כל הזמן בריב עם עצמו, עם השכנים, עם הקירות הוא רב גם. אין לו שקט. מפני קצפך וזעמך אין שלום בעצמי. אין לו שקט, הוא לא רגוע, ריב עם עצמו יש לו אפילו. וזה רבותיי הקטע הזה שאנחנו למעשה חיים בו בקלחת הרותחת הזאת שזה מבעבע וזה לוקח את כולנו לתוך ה... העומקים האלה של המרדף האינסופי הזה, המרדף הפלטי פוסק אחרי, אחרי הכסף, אחרי הזהב, אחרי המותרות, ואנחנו לא מבינים שזה הדבר שגונב לנו הכי הרבה את השמחה. כי יכול, אנחנו רוצים להגיע לאושר, וזה הכי מבריח אותך מהאושר. וזה פשוט הזוי. אנשים שומעים אותי עכשיו לא מאמינים, מה אתה רציני, תגיד לי, תראה איזה, וואו, תראה איזה כיף לו. אח שלי טעית, לא כיף לו. ממש לא כיף לו. אתה רואה את כל הבית הזה, את כל זה, ממש לא כיף לו. אולי נוח לו, יכול להיות, גם זה אני לא בטוח, אבל לא כיף לו. ודורשי השם לא יחסרו כל טוב. אתה יודע מה זה דורשי השם לא יחסרו כל טוב? מה זה דורשי השם לא יחסרו כל טוב? מה, דורשי השם יש כל טוב? אתה אומר לא יחסרו כל טוב, מה יש להם כל טוב? מלא עבדי השם שהיו עניים מרודים, תקח את רבי זושה, תקח את רבי מלך, תקח... ככה בדורות שלנו, מלא אברכים העניים, אז מה? ולא יחסרו, לא כתוב יש להם כל טוב, אומר הסבא מנוברדוק, לא יחסרו, זה לא חסר להם, אתה לא מדבר אליו. מה אתה רוצה? לא יודע מה אתה רוצה לך. לא יודע מה זה, אתה לא מדבר אליו. לא יודע מה אתה רוצה, רב חיים קניאבסקי עליו השלום, גם חמי, הרב זילבר, ככה זה היה. האוכל שלהם היה קבוע. אתה יודע מה זה קבוע? כל יום אותו אוכל. אותו אוכל, אותו קיגל בשבת, אותו... אין סלטים, אין כלום. כנזים רבותיי, מי שלא יודע איך האוכל בשבת, אני אגיד לכם. שתי חלות, עושים קידוש, זוכים על החלות, ואם לכל אחד צלחת עם דג גפילטה פיש, יש עליו למעלה עיגול אחד של גזר, יש לו כיפה, חרדי, ואם לך חזרת, מי שלא יודע מה זה חזרת, זה חזרת ביחד עם סלק, אוכלים את זה ביחד, סיימת, יופי, להתראות. אין סלטים, אין כלום, אין דבר כזה סלטים. אחר כך מביאים לך צלחת מרק, עם שקדים או זה, אוכלים. זה מנה שנייה, מנה שלישית, צלחת מרק, בלי כלום, זה מנה מרק זך. אחרי זה מביאים עוף, מה זה עוף? עוף אשכנזים, עוף מכובס. תבלינים, אין כלום, עוף מכובס, שמים לך בצלחת, קציצה של בשר ליד זה, תאכל, זהו, אחרי זה מביאים לפתן, מה זה? יש קופסת שימורים של אננס או של אפרסקים, שמים לך אחד כזה, ואחרי זה שרים כל מקדש וי קורולוי, שרים אל שבוס, קדס מחללוי. נגמר הסעודה. זהו, פיצוחים, גרעין, אין כלום, מה נדחר שמה. נגמר, בקבוק קולה על השולחן, להתראות, ברכת המזון. הרב זיבר, כל החיים לא אכל ביום חול כלום, חוץ ממה שנשאר משבת. זהו, פעם אחת הוא בא אלינו הביתה, הוא היה אצלי בבית, הייתי גם מאחורה, הוא גר ברחוב הבאי ורבה, אני מאחורה בסמדת רבן. שכנועי, הוא הגיע אלינו הביתה. אשתי הביאה לו פיצה. מה זה? היא אומרת לו פיצה. מה זה פיצה? אמרתי לו, פיצה.
אמר לה, אני לא אוכל דבורים חדושים. הוא לא נגע בזה. הוא לא אוכל דברים חדשים. מה שהוא לא מכיר, הוא לא אוכל. הוא לא יודע מה זה פלאפל, הוא לא יודע מה זה שווארמה, הוא לא יודע מה זה המבורגר, הוא לא יודע מה זה קבב. כלום. אותי דברים קבועים. ככה, ככה הוא חי. על אותו גל, הבן אדם חי 94 שנה. גם הרב זיבר נפטר בגיל 94. גם הרב סטייפלך 94, וגם הרב רב חיים כנסת 94. כמה גדולים שנפטרו בגיל 94, נגיד הגיל הזה. אותו מסלול כל יום. והבן אדם לא אומר לך, די, נמאס לי! אתה רואה את הכי מושע. למה אתה לא שמח? אני לא מבין אותך, איך אפשר לא להיות שמח? הוא לא מצליח להבין בכלל. אין לו מזגן, אין לו אוטו, אין לו אופניים, אין לו כלום. יש לו את הקדוש ברוך הוא בעולמו. באדם עם שתי זוגות תפילין על הראש מהבוקר עד הלילה, רק יושב לו מתורה. זה לא נתפס. זה לא נתפס, אבל רבותיי, זה האנשים המאושרים. כי המותרות מובילות את האדם לרדיפה. רדיפה, רבותיי, זה משהו עצוב. אתם יודעים למה? כי אם זה היה לזה מסלול סיום, זאת אומרת, קו סיום, אתה צודק. אבל אין זה קו סיום, כי זה לא נגמר. אתה כל הזמן תמשיך לרדוף, ואתה משקר את עצמך. זה מפה לשם, ומשם לשם, וזה מהספה עובר לשיפוץ, מהשיפוץ זה עובר לפה, וזה עובר להחליף את האוטו, ואחר כך להחליף את האישה, ואחר כך היא רוצה להחליף את הבעל, ואחר כך, בקיצור, רבותיי, זה מנגינה שלא נגברת לעולם. ועל זה, רבותיי, באה התורה לשים לך ברקס. תסתכל על פרשת בן סורר ומורה ותבין. אינו מוצא לימודו. אתה הפכת להיות משעובד לתרטימר בשר. אתה הפכת להיות משעובד לבקוס יין. היין שולט עליך, הבשר שולט עליך. אדם שהגיע למצב שהוא נותן ליין הזה לשלוט עליו, הוא בן אדם גמור. הוא בן אדם גמור. אין לו חירות. הוא עבד. אתם יודעים, אנחנו בליל הסדר, דרך חירות שותים יין. אולי תגלו לי את הסוד הזה. זה הפוך על הפוך. יין זה הכי לא חירות שבעולם. יין זה הכי לא חירות שבעולם, לכאורה. יין זה שיבוד. למה נקרא שמו יין שמביא ידלה לעולם? תירוש, שאדם נעשה רש, כתוב תירש, קוראים תירוש, זכה נעשה ראש, לא זכה נעשה רש. היין הוא לא משהו שבאמת מביא משהו, דברים טובים בעולם. נכון, אנחנו מברכים על היין, עושים עליו קידוש, ואומרים שירה על היין וכו'. וזה המקום באמת לקחת את היין בתור ראש מעיינינו בליל הסדר, זה אחד הגולות הכותרת, יין, מה זאת אומרת, ארבע כוסות. שזה קורא לזה ליל הסדר. אתה תשתה יין, ואתה תשתה אותו במידה שהתורה אמרה לך. אתה לא יושב להרביץ עכשיו יין, זה לא פורים. אתה שותה כוס, כוס, ארבעה כוסות, זהו. אתה שולט על הבקבוק, ולא הבקבוק שולט עליך. ודאי כשאדם ייקח את העולם הזה והוא יחזיק את המושכות, הוא יהיה בעל הבית על העולם, הוא יהיה בעל הבית על הגוף הזה, על הבהמה הזה, הוא יצליח והוא יהיה שמח. אבל אם תיתן לסוס לקחת אותך לאן שהוא רוצה, אח שלי, אתם מתארים לעצמכם, באדם ששחרר את המושכות לסוס, זה אתה לסוס לקחת אותו לאן שהוא רוצה? אתם לא רוצים לדעת איפה תמצאו אותו. הגוף זה סוס. אם הנשמה רוכבת על הגוף, הכל טוב. שזה כתוב שהמשיח הוא יהיה עני ורוכב על חמור. מה זה עני? אין לו מעצמו כלום, לית ליד מגרמה כלום. כל כולו שעון על הבורא יתברך. רוכב על חמור, רוכב על החומר. הוא שולט על החומר. לא החומר שולט עליו, כמונו. זה אדם מנוטרל לגמרי מהעולם הזה. הוא כל כולו, הוא כל כולו למעלה. זה שליטה מוחלטת. זה אדם מאושר. אני שולט. אני אחליט מתי כן ומתי לא, וזה באמת היסוד של ליל הסדר. תראו ליל הסדר, זה ליל הבלגן. סליחו לי, כן? זה ליל הבלגן. לא אוכלים כל היום. אתם מכירים את זה כבר בעל פה. לא אוכלים כל היום. בבוקר, אומרים לך, תאכל חמץ קצת, מה אתה כבר יכול לאכול? מה שנשאר? אין לך חשק בכלל להסתכל על האוכל. אז אתה אוכל ככה בחטף, מי שכבר אוכל, שכן שבכלל לא אוכלים. כן, אוכלים סעודת סיום מסכת, אוכלים שם איזה עוגה של פסח, אוכלים הביתה. מגיע בצהריים, אתה שומע בתוך הבטן שלך, מדברים ביידיש. טוב, אני רוצה לאכול חמץ, אסור. טוב, מצה, אסור. מה מותר? תראה, אדון ישתה יין. אסור שתות יין. פסח אסור. אם אתה רוצה לשתות יין, הרבה מותר, קצת אסור. וואה. למה? כששותים הרבה זה גורר, שותים קצת נעים שבעים, וזה אחר כך יפה לך במהלך הסדר הזה.
אוקיי, מי ילך לשתות ביין בשביל שהוא לא אכל? טוב. מה אוכלים? תאכל איזה תפוח אדמה קצת אורז, יאללה, תרגע, תשתוק. מגיע הלילה, יאללה. בללנו, חזרנו בית הכנסת, קידוש, אוכלים! זה לא אח שלי. קדש ורחץ, נטילת ידיים, אוכלים? לא, לא, לא. קרפס. מה זה? עלי ירוק או עלי לניידת? אם לך עלי ירוק, פחות מכזית, אסור כזית. תהיה לי כזית, זה קרפס, פחות משהו. פחות מכזית. למה? אחרי שמה בלכה האחרונה. קצת תדבול, דברך אדמה, תפתור את החרוסת, תפתור את המרור, ותאכל. יופי. מה זה? גם עד שאפשר לאכול קרפס גם בתוך מי מלח. קרפס, יחז. מה יחז? שומרים את המצות, אוכלים? עוד לא, חכה. תחבי. מגיד. מה מגיד? עכשיו צריך... עכשיו צריך להרבות בסיפור הזה. מה להרבות? לא אכלנו, לא שתינו, יבש לנו בגרון. אדוני, שב. זה ליל הסדר! בוא לנו צריך לאכול! מגיד. סיימת מגיד? רוחצה. תול ידיים. מה עכשיו? זהו, אוכלים? מוציאים את שד. שכב על הצד, תיזהר לא להיחנק. אתה הולך לאכול עכשיו כזית, אם אתה מחמיר שתי כזיתים, תרביץ מצה. זהו? אחרי שהשיניים שלו נשברו והלסת שלו פה, הוא מרגיש את הקושי זזה. ועכשיו, אחרי מוציא מצה, מרור. מה זה מרור? תאכל עכשיו את החסה. 30 גרם חסה, יאללה. זה מרור. עכשיו כשם סודן זו אכילת מרור, תופל קצת בחרושת. טוב, חרושת זה תן, תן. לא, לא, אסור, אסור. ננער את החרושת, קצת. להרוג את הארץ שבתוך החרושת. איזה ארץ, הרגת אותי, איזה ארץ אתה הורג. תן לי. כלום, אה? אוכל, מרגיש כמו צו. בוא'נה, אני רעב. ריבונו של עולם, אני רעב. אמרת? כורך. קח שתי מצות, אחד למעלה, אחד למטה. שכאלה עושים הפוך, כורכים את המצה ב... ככה האמת שזה... אומרים שזה הרבה יותר נכון, לקרוך את המצה עם החסה. ואז שם קצת חרושת, זכר להלל, שהיה כוחן ואוכלן מבת אחת, ויאללה, בסבא. כל הבטן שלך עם מצות, שומעים לך שולחן עורך. סוף סוף אפשר לאכול? כן. מביאים לך אוכל? מה עכשיו? לא לאכול הרבה. מה לא לאכול הרבה? אני רעב! צריך להשאיר מקום להפיק אומן, דיר בלאק. שלא יכול יותר מדי. שיר מקום. איזה מקום, אני רעב! תרגע. סיימת, אכלת, השארת מקום, תאכלת אפיקומן. אם לא, תראה מה נאמר עליך. כי ישרים דרכי אדוני צדיקים ילכו בם, ופושעים יקה שילובם. מה זה אומר? אומרת הגמרא, צדיקים ילכו בם. מי זה? זה האוכל את האפיקומן, שהוא תאב. הוא תאב, יעני, מה זה? בא לו לאכול. ופושעים יקה שילובם זה שאוכל שהוא קץ באכילתו, הוא אוכל בכוח, הוא לא מסוגל לאכול, הוא פיצץ את הבטן שלו. נהיה פושע כבר ברמינה. טוב, סיימנו, אכלנו את האפיקומן, זהו, עזבת אותי, הכל בסדר? תביאו ג'עלה קצת פיצוחים. אסור. מה עכשיו? אסור לאכול אחרי האפיקומן, כלום, צריך שירת טעם אפיקומן, בבוקר עד הבוקר תשאל איתו. מה אתה רוצה מהחיים שלי? שמתם לב, רבותיי, אסור כלום. זה סדר? זה לא סדר. אתם יודעים איפה הסדר? פה. אתה תשלוט על הפה שלך, על האכילה שלך, ולא האכילה תשלוט עליך. אתה תחליט, התורה תגיד לך מתי אוכלים, וזה נקרא בן חורין. אין לך בן חורין למישהו עוסק בתורה, זה אומר, אני שולט על המערכת, ואני יכול להגיד לגוף, לא! עכשיו אתה לא אוכל, עכשיו אתה אוכל. אתם יודעים, כשצריך לאכול, אף אחד לא רוצה לאכול. כשלא צריך לאכול, כולם רוצים לאכול. זה הכל עובד הפוך. כשצריך לדבר, פתאום כולם נהיו מלמים. בליל הסדר שמצווה לדבר. בסיפור יציאת מצרים. נו? תקתק אותה, תן לנו ללכת לישון. אתם יודעים, דבר מאוד מעניין. שולחן ארוך, לא מוזכר מילה מזה שצריך לשבת ביום או שענה רבה כל הלילה ללמוד. מילה, תחפשו בשולחן ארוך, לא תמצאו. שולחן ארוך לא מוזכר מילה שבליל שבועות יושבים ללמוד כל הלילה. מילה, תחפשו, לא תמצאו. בליל הסדר כתוב במפורש שצריך לכתחילה לשבת ללמוד כל הלילה ולספר ביציאת מצרים. לא ילך לישון, אלא יספר בציבור דיית מצרים מה שתחטפנו שינה. זאת אומרת, אתה לא הולך לישון, השינה חוטפת אותך. יעני, אתה מספר, פרעה, פיג'מה בעצה. אתה מתעורר בצורה, תפילה. ישנת על הכיסא.
ככה זה צריך להיות. זאת אומרת, שאנחנו קצת רחוקים מהמציאות. אנחנו קצת רחוקים מהמציאות. כשלא צריך לדבר, רוצים לדבר. בחזרת השעת, בבית הכנסת, שיש מצווה לדבר. הרי, תראו, כזית מצא, אפשר לאכול במקסימום 5 כזיתים, במקסימום שזה מצווה. אחד יאכל 6, 8, 10 כזיתים, הוא לא עשה יותר מצווה. נגמר. זהו. אחד שיאכל מרור, אם הוא יאכל הרבה מרור, זה לא, הוא לא יעשה לו עוד מצווה. אחד יש לי יותר מהכוסות. יש בעיה שנמוסיף על הכוסות, אולי הוא עושה אפילו איסור. תלוי איפה. סיפור יציאת מצרים, רבותיי, זה סיפור שלא נגמר. על כל מילה בסיפור יציאת מצרים, שמצוות עשה מדאורייתא. וזה לא נגמר. שימו לב, שם אנחנו נהיים הכי עצלנים. אתם יודעים, אני תמיד אומר לכם את זה, כתוב, שכנגד 4 בנים דיבר התורה, אחד חכם ואחד רשע ואחד טעם ואחד שאינו יודע לשאול. אז שם כתוב, טעם ורשע ושאינו יודע לשאול, נכון? חכם, רשע, טעם שאינו יודע לשאול. מה זה אינו יודע לשאול? שאינו יודע לשאול, את פתח לו. מה זה את פתח לו? אז רואים בדרך הלצה, למה כתוב את פתח לו? אתה פתח לו, מה זה את? אומרים, לא, בליל הסדר תהיה כמו אישה. תדבר הרבה. כי נשים מדברות הרבה, אז תהיה כמו את. תדבר הרבה. אבל תראה שבליל הסדר אנשים פתאום בלעו את הלשון שלהם. דווקא שיש מצווה אצל הרבה אליך ולא נותן לך לדבר. שיש מצווה לאכול, הוא לא רוצה לאכול. אסור לאכול, הוא רוצה לאכול. הכל עובד הפוך. כי יצר הרע נמצא, הוא עובד שעות נוספות. אז החירות של האדם רבותיי זה כשהוא שולט על המערכת, לא שמערכת שולטת עליו. וזו החירות האמיתית שלנו. שאדם יבין שאני מסוגל לשלוט, אתה הגעת למעלה של בן אדם, של אדם. אדם, אדמה לעליון. אתה שולט על המערכת, ולא המערכת שולטת עליך. לא העולם מכתיב לך את, את הקצב, אלא אתה מכתיב את הקצב לעולם. אני לא נגרר אחרי חברה, אלא אני אהיה גורר החברה. לא אכפת לי מה, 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 מה קורה מסביב, מה אנשים אומרים. אכפת לי מה אומר הקדוש ברוך הוא, מה אומר את התורה, מה אומר את ההלכה. זה מה שמעניין. וזה רבותיי, אדם שהגיע למצב של שלמות. שלמות פירושו של דבר שהוא שלם קודם כל עם עצמו. הוא לא חלוק, הוא שלם, יש לו שלמות עם עצמו, הוא לא כל הזמן בריבים עם עצמו, מה שנקרא מלא ספקות, מלא ספקות, מלא ספקות. זה הלילה למעשה של האמונה שאנחנו מחברים את עצמנו לבורא יתברך. ואני לא עושה מה שאני רוצה, אלא מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, וזה החירות האמיתית. ולכן רבותיי, לחשוב שבאמת מי שעושה מה שהוא רוצה, זה האדם המאושר, זה ממש לא נכון. זה אחד הטעויות הכי גדולות בעולם. יעשה מה שאני רוצה, זה לא בן חורין. גם מי שאומר לך שעושה מה שהוא עושה מה שהוא רוצה, הוא לא עושה מה שהוא רוצה, הוא עושה מה שהחברה רוצה שהוא יעשה. הוא מנסה לרצות את החברה, את השכנים, את הסבא והסבתא. הוא לא עושה באמת מה שהוא רוצה. אני עושה מה שאני רוצה. אני רוצה לעבוד את השם, ואני מסוגל ללכת נגד הזרם. אני מסוגל ללכת נגד החברה. החברה אומרת, אל תשמור שבת, אני אשמור שבת. מה אכפת לי מה קורה מסביב? מה אכפת לי מה אומרים בני האדם? לא מעניין בכלל. אז אתה הגעת למצב שאתה באמת עושה מה שאתה רוצה. הרצון שלך הוא רצון אמיתי. לעבוד את מי שאמר והיה העולם, להגיע לתכלית שלך, להגיע למטרה. אתם יודעים, אני אגיד לכם את האמת? כמובן שהיינו בלוויה של הרב, ישבתי על הכיסא שם, הביאו לי כיסא, ישבתי וקראתי תהילים. וכל כך קינאתי בו, אמרתי, איזה כיף לו, איך הוא עבר את המסלול של העולם הזה בהצלחה כל כך גדולה. אבל אדם ישלים את המסלול בהצלחה, במצוינות. אין, תורף. כל אחד מאיתנו צריך לשאול, בואי נה, מה יישאר לי פה? אני רוצה לסיים את המסלול בהצלחה. מסע קומטה, עד הסוף. אני לא מוותר על פיפס, אני רוצה להגיע עד כל פיפס יהיה שלם. להגיע לשלמות. להגיע לשלמות. רבותיי, את העבודה הזאת אי אפשר לקנות באף מקום, רק בבית המדרש. רק מי שבא לשיעורים,
רק מי שמתמיד בלימוד, רק מי שמתמיד בתפילות, רק מי שמתמיד לא רק בתפילות של שחרית מחר בערבית, אלא בתפילות שלו בינו לבין קונו, לבקש מהקדוש ברוך הוא, שיזכה אותו באמת להצליח, לעלות מעלה מעלה, להתגבר על היצר הרע, להתגבר על הלחץ החברתי, להתגבר על כל הבלבולים שיש ברחובות, על כל המכשירים האלה שלכאורה מאוד מושכים, בואי נה זה כיף, אתה לוחץ לחיצה אחת, אתה מתחבר לבנק, לחיצה שנייה אתה מתחבר לזה, ויש לחיצה שלישית, אתה מתחבר לגיהנום גם, מתחבר גם לגיהנום, הכל אתה מתחבר, הכל בלחיצה היום. אתה הולך ברחוב, אתה עושה ככה, אתה לוקח קורקינט עם הטלפון, אתה לוקח את זה, עושה ככה, אתה... לא, היום הכל דרך הטלפון. אבל מה הסיכון שבדבר? לא שאלתי את זה את עצמי, מה הסיכון שבדבר הזה? אם סיברת לי את הפלוסים, ספר לי על המינוסים. אנשים הולכים לעשות עסקה ומספר לך את כל הפלוסים, אולי תגלג לי גם את המינוסים. אדם הולך לשידוך, מספרים את כל הפלוסים של הבחורה, כל הפלוסים של הבחור, אולי תספר לי גם מה המינוסים שלו? אתה יכול להגיד לי מה הוא לא טוב? את זה בדרך כלל לא רוצים לגלות. תגלה לי מה גם רע, שאני יודע לי מה להיזהר. את זה אף אחד לא מגלה. את זה אף אחד לא מגלה. אתם יודעים, בדרך כלל בעסקאות הגדולות, למדת את זה הכל באותיות קטנות, שאם תראה, זה יהיה במקרה. אבל הלוואי שלא תראה. למה אם תראה, יש מצב שאתה לא תיקח. אם אדם היה מסתכל על הוראות, על הזרות שיש על כדור הקמול, והקמול הוא היה מכניס לפה שלו. זה גורם לזה וגורם לזה, ויכול לגרום לשבץ, ויכול לגרום לזה. אוו, עזוב אותי, שיוכלו את זה אויבינו ושונאינו, וכל מבקשי רעתנו, אבל מי צריך להסתכל? כדור הקמול, זה הקמול, רשתם, אין כאן מקום להאריך, נותנים אחד ולהתראות. הלו, תגיד לי, זה באמת, תסתכל, תבדוק, מה, מו, מי, כואב לו השיניים, הוא לוקח נירוסין. הלו, אתה יודע מה זה הכדור הזה? זה מפרק לך את כל העצמות, זה מרסק אותך, נכון, היום תרגיש טוב. אבל אחר כך מה יהיה? הוא לוקח כדור בשביל כאב, יום אחד הייתי אצל רופא שיניים, הוא אומר לי, תשמע, יש לי פה כדור נפלא, יש לך כאבים נוראים, אני מבין. מה תדע לך, אבל זה כדור חזק מאוד, יכול לעשות אפילו חור בקיבה. תגיד לי, מה דבר שיש כאבה הספר? מה זה חור בקיבה? שצריך חור בקיבה, כך עוד ועצה. אז מה, הוא אומר, אז מה תעשה? הוא אסבול כאבים, לא יקרה כלום. לא יקרה שום דבר, אז להתגבר על הכאב. אני בן אדם שלא לוקח כדורים, לא נוגע בזה. אז כואב קצת הראש, נשתה מים, נשתה, לא יודע מה נעשה. כדור זה אפילו לא אופציה אצלי, לא מסתכל על זה בכלל. לא, זה לא אופציה אפילו. אני נוגע בדבר הזה, אני יודע מה רע על זה. היום תרגיש טוב. אתה יודע מה, אחר כך לאט לאט מה זה תופר לך בבטן? מי צריך את הצרות? עזב אותי. כל המחלה שצריכים לשים עליך, לא רוצה. הפינוק של הדור הזה, אני רבותי יש אנשים, אני משתגע מהם. וואי, כואב לי הראש. אני שואל, אני אומר לעצמי, ריבונו שלם, יש לי את הכאב ראש שלי, הוא מוכר את הראש שלו. הוא הולך מוריד את הראש, שם אותו בחלון ראווה. לוקח שתיים אדווין. תגיד, אתה משוגע? וברגיל, ככה, ביום יום אנשים, אני אומר לכם, כדורים, זה דור משוגע. אני אומר לכם, אנשים לא יודעים לסבול, לא יודעים להתמודד, לא יודעים כלום. הכל שיטת המהירות, תן, כאן ועכשיו, הכל זה, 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 זה אינסטנט, הכל. די כבר, חבר'ה, זה לא... זו לא צורת חיים. זו לא צורת חיים, רבותיי. וזה הדור הזה שלנו שאתם רואים אותם, הילדים, לא יודעים להתמודד עם כלום. כלום לא יודעים להתמודד. כלום. אתה מבקש ממנו לעשות משהו? אין לי כוח. ואני הייתי אומר דבר כזה, לאבא שלי אמר לי, אני בא לתת לך כוח. היית מקווה סתירה, היית פתאום מגלה כוחות שלא ידעת שהם קיימים בך בכלל. איזה צ'אבר, היית הראש חיה עף. מי היה מעיז בכלל לפתוח את הפה שלו? מה זה? אתה היית כבר כמו מכונה, עושה הכל. אין דבר כזה שמישהו, אבא או אמא, בפנים חמש ואתה לא עושה. היום הוא ילדי? ילד בן שלוש. אין לי כוח. מה? מה לא עוד לצאת אליה? בצע אין לך כוח? מה אתה עושה? מה עבדת היום? מה עשית? אוכל, יושין? מה אתה רוצה? זה נהיה כבר דפוס כזה של הרגל שהוא שומע את זה מההורים, אז הוא כבר ככה גודל. וזה החיים שלנו. איפה הנשים של פעם? אישה פעם הייתה לך סתירה אף לך הראש. איזה ידיים הייתה לאישה? אישה זה היה כל יד כזאת, הילה שבצק, עושה כביסות, כל יד ככה. היה מרקה בך וענוגה מאוד, שלא נסתה כפגלת סגל הארץ. יש לה איזה ציפורניים כאלה עם בלק, עשתה פדיקור מניקור, שחתה לבעלת הכיס, את הבנק שלו, עשתה בשערות שלה גלים גלים כגלי הים, וכל כולה אומרת כבוד,
ממי, תחליף לו. למה את לא מחליפה לו? עשיתי לק ג'ל. אבו, כשמה התחתנתי איתך? תחליף לו, תבשל, אני לא יכולה ללכלך את הידיים, תעשה כלים, זה יקלקל לי את הלק, יקלקל לי את העור. אתם מנים הורים, סחן דומק, לכי לאמא שלך, שמה בת לפה. זה נהיה משוגע, אני אומר לכם, זה הדור הזה, זה משהו הזיה, זה לא אמיתי. זה לא מה שהיה פעם. ואותה אישה הייתה פעם עובדת כמו סוס. כל הבית על הכתפיים של האנשים היו עובדות מחוץ לבית, וחוזרות הבית ומבשלות ומכינות ועושות כביסה. ולא שמעת מילה של תלונה. זו הייתה אימא, זה היה... אתה רואה היום עולם הפוך, ראיתי, רבותיי, זה פשוט לא אמיתי. לא אמיתי. אני אומר לכם, לפעמים יש לי זוגות במשרד. הרב שלום בית. כן, מה קרה? הוא לא עוזר לי בכלים. זוג. יש להם שתי צלחות? שתי כוסות. הוא לא עוזר לה בכלים. אני הייתי אומר לגברת, לא משחקים, שברו את הכלים. את השתגעת לגמרי. מה קרה לנו? תגידו לי אתם, מה קרה לנו? זה שיגעון. מה יש לה מה לעשות? שתי בגדים במכונה, הוא לא עוזר לי בכביסות. איזה כביסות כבר יש אצלכם? מה, הדבשתי שיש לך בלטחה מפה עד אמריקה? מה בעלך? בקושי יש לו ארבע זוגות גרביים, שתי מכנסיים. נראה, תראה איך הוא נראה, מחרבת כולו. מה? כמה מכונות תעשה? זה קטע של... זה לא קטע של... שבאמת קשה לה. זה קטע של להתנתק, להשתחרר מכל עול. רבותיי, תדעו לכם, אדם בלי יעל זה בלי עול. אדם שמחפש להשתחרר מעול, זה איש בלי יעל, זה איש רע. תדעו לכם, רבותיי, מה שעושה אותך בן אדם זה דווקא העול. דווקא לגבר כי יישא עול בנורה, והעול בונה אותך. המסגרת בונה אותך. המערכת הזאת שלא נותנת לך את המותרות וכל הזמן להיות פרי וזרוק. אז תדע לך, הפרי, הזרוק, כל אלה הזרוקים, האיפים, אני לא יודע מה, איך היו קוראים להם פריקים. רבותיי, זה האנשים הכי מסכנים בעולם. תדע לך, בן אדם שיש לו מערכת שסגורה, המערכת הזאת היא המערכת שעובדת הכי נכון בעולם. ואת זה בנה לנו הקדוש ברוך הוא בתורה שלו. כל אחד צריך לדעת להעריך את זה. להעריך מסגרת, להעריך בית, להעריך... אין כמו השגרה שלנו. השגרה היא כיף. אין, יש לך סדר. הכל הולך כמו שצריך. לכן, רבותיי, תדעו לכם, אני בזה מסיים ואני אומר, כל אחד מאיתנו יש לו הרבה עכשיו מאיפה לקחת. אתם יודעים, יש אוצר גדול עכשיו. אוצר גדול שיש מאיפה לקחת. יונתן אבי שיצא עליו שלום כותב, שכשצדיק גדול, תראו, אתם יודעים, בעולם עכשיו יש חלל גדול. כל אחד מאיתנו צריך לעבוד חזק. משני אופנים. דבר ראשון, רבי יונתן אבי שכותב שצדיק גדול שנפטר, הוא משאיר כל הנכסים הרוחניים שלו, נהיו הפקר. הוא כבר עלה למלכות שלנו. עכשיו משהו, כל מה שהוא עמל, נשאר פה. כל אחד יכול עכשיו לחטוף ולקחת. לקחת איזה מידה, איזה משהו, ויש לך סייעתא דשמיא של רב חיים, תבין. זה מטורף. אז אדם לוקח עצמו איזו קבלה קטנה של איזו התמדה מסוימת באיזה ספר כל לילה. רבותיי, תדעו לכם, זה הולך להיות משהו שלך. אחד לעבוד על טהרת המחשבה, אחד על העיניים. אחד, יודעים, כתוב שגדולי דור בזמן התנאים והאמוראים היו נפטרים התלמידים שלהם, אף אחד לא יכול לקחת את כל המידות של הרב. כל אחד לקח משהו ממנו, ואפילו בזה הם לא הצליחו לעמוד ברוב שזה היה גדול עליהם. אז תארו לעצמכם, רבותיי, אחד גדול כזה ענק שנפטר. כזה ענק, בעל מופתים, פילי פלאות, דברים לא יאומנו. גדול וענק. שר וגדול נפל מישראל. כל בית ישראל הפקו את השריפה. אבל תארו לעצמכם, רבותיי, זה שומר. אלה זה אנשי, זה השומר. שומר החומות, הוא היה שומר עלינו. שאמונה ועד ובאים בכוח מעשיהם. זה שומר. אני שואל, רבותיי, כמה אנשים צריכים להחליף אחד כזה? 1,000, 10,000, 100,000, אני לא יודע אם יוכלו להחליף אותו. תארו לעצמכם, רבותיי, שהיה עמדה, שהיה עומד למעלה, שומר, עם, אני יודע מה, עם מכונת ירייה רצינית ביותר, והוא היה אלוף העולם. ופתאום הורידו אותו. כמה חיים צריך לשים במקומו עכשיו? רבותיי, אנחנו חייבים להחזיר את ההגנה לעם ישראל. אנחנו בפחד. אתמול התקשר אליי, ואני אומר לכם את זה לכולכם, אתמול התקשר אליי מהרב בצרי, התקשרו אליי, שכחתי גם לספר אפילו לבן שלי, שמוע, הייתי לפני חופה ושכחתי מזה, ואמר שהרב בצרי עושה סבב עכשיו, ומבקש מכולם שיעשו בכל הארץ סליחות ביום חמישי. אמר, מתי שאתם רוצים? אז אני מדבר ביום חמישי בצהריים, 12:30, המצב באמת מפחיד, מכל הבחינות, איפה שאתה מסתובב, וצדיק כזה גדול הלך, רבותיי, יש לנו הגנה, אנחנו קצת חשופים. אז בעזרת השם, ביום חמישי בצהריים, 12:30, אנחנו עושה פה סליחות. אז אני אומר לכל אחד שיכול לבוא להצטרף, זה דבר גדול, בעזרת השם, זה לא לוקח הרבה זמן, 45 דקות, בתפעמים אחרי זה מנחה, דבר גדול ועצום. כל אחד יראה, מי שיכול להודיע גם לאחרים, בעזרת השם נעשה סליחות. בליל השם, שירחם על עם ישראל, שומר דלי צרותינו, שנראה בעזרת השם רק בשורות טובות. Amen.
שורת ונחמות. נזכה בעזרת השם יתברך, שהצדיק הגדול הזה, גדולים צדיקים ותתם יותר מחייהם, שיעמוד בשמירה מעולה מלמעלה מן השמיים, להתפלל על עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא באמת יביא לנו את המשיח ברחמים. לא, בלי מלחמות, בלי צרות. גמרנו, סתמנו מראות. אנחנו כבר את כל הצרות אכלנו. שתינו את כל סתר העלה יותר מהגובה שלה. עברנו, די. אנחנו עכשיו בגאולה. די, שלבים של גאולה. צרות שיהיה לסוני ישראל. אנחנו, די. עכשיו הגיע הזמנם, תורם לשתות את כוס... ישתו את כוס התרעילה עד תומה, כל שונא ישראל. אז כל הגאולה שלנו, רבי אמן ואמן ואמן.